יש עוד עניין שקשור למשפחה, עמותת אח בוגר, אחות בוגרת ישראל, פותחת סניפים חדשים. בשעה טובה. בשעה טובה. ואנחנו מארחים את מאיר שולמן, הוא היה אח צעיר, והיום הוא אח בוגר. ושלום לך, אהלן. שלום וברכה. מה קורה? אתה איבדת את אבא, נכון? כשהיית בן שנתיים. כן, ואני יתום צה"ל, זה מלחמת יום כיפור. ככה פחות, אני יליד 71, המלחמה באה שנה וחצי אחרי, וככה, כשאבא שלי יצא למלחמה, ככה הוא נקטף מאיתנו. כן. וככה בעצם גם נמנעו ממך אחים, נכון? אתה בעצם... אני גם בן יחיד, כן. כן. איך נאמר את זה, נמנע ממני העונג או הסבל והאחים? לעולם לא תדע, כן, גם וגם, גם וגם, זאת אומרת, כל העניין הזה שכדורגל בתוך הסלון. סטנגה בפוזרון. כן, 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 סטנגה בפוזרון, וואו, מי ייתן לי טורניר קצר של סטנגה בפוזרון עם אבא. אז באיזשהו שלב מפציע בחייך אח בוגר, נכון? בערך בגיל 12, דרך השיקום של משפחות שכולות במשרד הביטחון, הגיע אלינו, הגיע מתנדב, קוראים לו גיל, והוא היה אח בוגר שלי בערך מגיל, קצת לפני הבר מצווה. עד היום? עד היום. אנחנו לא ניתפנו קשר, אנחנו עדיין בקשר עטוף וקבוע, אפשר להגיד. אמנם אנחנו לא מדברים אחד עם השני על בסיס יומי או שבועי, אבל כל שיחה שנגמרת, כל שיחה שמתחילה איפה שהאחרונה נגמרה. מה הוא בעצם עשה? זאת אומרת, בתור אח בוגר שהוא לא אח ביולוגי שלך, הוא הגיע והלכת מכות? כאילו... כי גם זה צורך. בהתחלה אולי זה היה קל, עכשיו זה, לאורך השנים זה הפך להיות יותר ויותר קשה, אני עם המכות, אבל לא. הוא הגיע, אנחנו נפגשנו על בסיס של פעם בשבוע. הוא היה בא אלינו הביתה, הוא אוסף אותי איתו לכל מיני דברים, ואחרי כמה שעות היה מחזיר אותי חזרה הביתה. זה היה, אופי הפעילות היה משתנה משוטטות בשדות פה באזור הקריות, בכפר ביאליק או יותר רחוק, ועד בילויים משותפים כמו סרט, כמו איזושהי הצגה, פעילות משותפת של העמותה שהוציאה פעילויות משותפות ברווחת האחים הצעירים בעיקר. איך זה שינה את חייך? זאת אומרת, במה זה... זה היה דבר משמעותי בשבילך? שוח, זה היה משמעותי מאוד. אני חושב שאילו לי גיל לא היה נכנס לחיי, לא הייתי הבן אדם שהייתי היום. ואתה יצאת בן אדם סביר כאילו? סביר. סביר פלוס. בעל משפחה, סביר פלוס, כן, אני מרשה לי להיות, להגיד את זה בצנעה. אני נשוי עם שני ילדים משלי, אחד בת 17, אחד בן 14. אני מחזיק בעבודה קבועה, יצאתי מלהיות, אני מאמין שאם היינו, אם הייתי ממשיך במסלול שבו הלכתי, אז בגיל 12 רחוק לא הייתי מגיע. למה? כי לא היה מי שיעמוד ויתקן בקצוות, לא היה מי שיעשה את הפיינטיונינג, לא היה מי שייתן את המילה הקשה בבית. בכל זאת, זאת משפחה חד הורית שעבר עליה איזשהו סוג של אסון. קשה לקום ממקום כזה שהוא די קשה ו... עוד לגדל ילדים, אני... היום אני יודע להגיד כמה הערכה גם מגיעה לאמא שלי, אחרי שהתמודדה עם אחד כמוני, איך היא אמרה? אני התמודדתי עם אחד כמו 10, שהילדים שלה היו אחד כמו 20. אז הדמות שלי היום, עם המון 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 תודה למה שגיל עשה. ואתה בוחר כתוצאה מזה עכשיו ללכת ולהיות אח גדול, אח בוגר. אני נרשמתי מסטודנט, אני היום סטודנט למשפטים שנה שנייה,
מה זה אתה סתם? אתה בן מה? אתה בן עוד 40 ומשהו, לא? אני בן 44, כן. וואלה, סטודנט. אף פעם לא מאוחר להיות משפטן, אף פעם לא. אף פעם לא. וגם כן, את חדוות הלימודים, את חדוות הלימודים... לא, כי השוק בוער, השוק חסר לו, כאילו, יש וקום. כן, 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 המדינה זקוקה לעורכי דין. אני לא בטוח שהם מייצרים מספיק עבריינים כדי שיהיה לכולם, אבל... אבל עובדים, הופכים את האנשים הישרים לעבריינים, זה השיטה. אני מתמקד בעיקר במקצוע הקודם שלי בתחום הזה של המשפטים. התחום הקודם שלי זה תחום הרכב, אותו לא זנחתי ולא נטשתי אף לא לרגע. אז אני סטודנט, ובתור סטודנט התפרסמו כל מיני פעילויות למען החברה, וככה נדלקו המנורות כשבאחת השורות היה כתוב אח בוגר, או אגודת אחים בוגרים. כי יש לומר שעכשיו נפתחו עכשיו שני סניפים חדשים של אחים הבוגרים, בעכו וחרמיאל, והם מחפשים אחים בוגרים, אבל הם צריכים להיות בוגרי הבוגרות, נכון? אני, עד כמה שזכור לי, הגיל המינימלי זה 20 ומשהו ומעלה, עד כמה שלי זכור. ובין כמה אחיך הצעיר עכשיו? בין 9.5. בין 9.5. ומה עבר עליו שהוא צריך אח? גם על המשפחה, זה ילד אחד מתוך מספר אחים. והוא גם כן פקד את המשפחה אסון בדמות לכתו של האב בטרם עת בתאונת דרכים, לא עלינו. והוא צריך את התמיכה הרגשית, כמו שגיל עשה לי, את הכיוון קצת בכתבות, את הליווי קדימה, קצת לתת, קצת יותר רוח גבית וקצת יותר למשוך את האפק קדימה. כשאתה בדרך לבית של האח, יש לך מושג מה אתה הולך לעשות? כלומר, אתה מגיע עם מערכים סדורים, וזה או שאתה פשוט הולך להיות איתו? זה סוג מסוים של החלטה משותפת. זה לא משהו שהוא יש פעילויות כמו באגודה הקודמת, כך באגודה היום. יש פעילויות מתוכננות על ידי האגודה, יש הדרכות ודברים כאלה, אבל בגדול זאת החלטה משותפת שלי ושלו. מה אנחנו הולכים לעשות היום לצורך הדיון? כמה זמן אתה כבר עושה את זה? עם האח הצעיר הזה אנחנו כבר חודשיים ביחד. איך הולך? אנחנו לא הרבה. כן, הולך בואי. לסדר גמור. מכאן, אני מסתכל מכאן הלאה וגבוה. אבל בשבילו אתה מה זה? אתה לא אח, אתה סוג של אבא, כן. דוד, בואכה סב. לא, נכון, אבל באופן טבעי, כשיש לך, אני לא יודע איך זה עובד, אני אומר באופן טבעי, אבל אני לא יודע איך זה עובד כל כך עם אבא, אבל אני יודע שעם אבא עושים בדרך כלל את הפאן סטאף. כן. זאת אומרת, יוצאים להשתולל בדשא בגן משחקים, יוצאים, אני לא יודע, לטייל טיולי צ'ופים בשדות, יוצאים לכל מיני פעילויות שהן יותר הפאן סטאף. אני לא, התפקיד שלי זה לא כל כך חינוך כמו אבא, אלא יותר הפעילויות הכיפיות כמו אבא. כן. בדקנו, מי שרוצה להיות אח בוגר ממלא שאלון עובר רעיון אישי וזהו. לא צריך להיות בוגר שלה. בוגר שלה. מאיר, תודה רבה לך. לא, בוגר, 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 איזושהי מסגרת לא. אתה צריך להיות בוגר למעלה, בראש, בקופסה. כן, כן, לא, אני התכוונתי... כן, כן. טוב, יפה, יפה. תודה רבה לך. כל הכבוד. בכיף. תודה, מאיר שולמן. יופי, זמרירים, ואחר כך נדבר על ברי ובתי ובתות.